שלום בני בנות, תלמידים תלמידות, שלום כיתה זין, שלום מתמטיקאים. מתחילים ללמוד מתמטיקה עם אלי גור. כיתה זין, סדר פעולות חשבון. מה אנחנו צריכים לדעת? דבר פשוט. פעולות חשבון. כפל, חילוק, חיבור, חיסור. אז אם יש אצלנו תרגיל, מה אנחנו צריכים לעשות קודם כל? חיבור? לא. חיסור? לא. קודם כל, כפל, חילוק. עשינו? אחר כך מה אפשר לעשות? חיבור או חיסור? אז, קודם כל, כפל, חילוק. קודם כל, כפל, חילוק. כפל, חילוק. כפל, חילוק. קודם כל. בוא לבדוק את זה. תרגיל מספר 1. 9 חלקי 3 פלוס 2. מה, 3 פלוס 2? לא. כי קודם כל, עשים חילוק. הנה, 9 חלקי 3, כמובן, אנחנו צריכים לדעת, לוח הכפל. לוח הכפל חובה לדעת. בלפה, לוח הכפל. צריך לדעת בלפה. בקיצור, 9 חלקי 3, כמה? 3. ועכשיו, חיבור 3 ועוד 2, יוצא 5. פתרתי. בואו לעבור לתרגיל הבא. מה קודם כל עושים? חילוק, חילוק, קודם כל. או כפל, אין פה כפל. אז קודם כל מה עושים? חילוק 10 חלקי 5, כמה? 10 חלקי 5, 2. 2 ועוד 3, עוד פעם 5. כי 10 חלקי 5, 2, 2 ועוד 3, 5. נו, באותו סגנון, מה עושים? מה עושים קודם כל? 20 חלקי 10. 2. 2 ועוד 8. 10. יפה. מה קורה פה? מה עושים קודם כל? מחלקים? 16 ל-4. 4. 4 ועוד 6. 4 ועוד 6, 4 ועוד 4, 10, יפה. ועכשיו קצת יותר מסובך, קצת, לא הרבה. מה עושים קודם כל? 3 חלקי 3, כמובן. כמה זה יוצא? 1. ולא מחברים עם 4, ממש לא. כי קודם כל צריך לעשות מה? כפל או חילוק? חילוק עשינו, מה נשאר? כפל, 4 כפול 2, 8. ורק עכשיו יש לחבר 1 ועוד 8, 9. יפה. נו, באותו סגנון, כמה זה יוצא פה? 18 חלקי 3. כי קודם כל, חילוק, 6. 2 כפול 5. 10. קודם כל חילוק, קודם כל כפל, ורק אחר כך חיבור או כיסור, 6 ועוד 10, 16. מה עושים פה? מה עושים קודם כל? 5 כפול 4, 20. בראש, 6 חלקי 3, זה 2. אז כמה זה יוצא? 20 פחות 2. כי פה 20. כמה פה? 2. 20 פחות 2, 18. מה קורה פה? 21 חלקי 7. כי קודם כל חילוק. 21 חלקי 7, 3. פה 3,
21 כפול 2. כמה זה? 42. נכון. 21 כפול 2, 42. 42, ופה 3. יוצא סך הכל 45. נו, ופה אני מבקש כדי שאתם יעשו את זה. אתם עשיתם הכל נכון. כמה זה יוצא? יש! יוצא 25. למה? כי 100 חלקי 20? 5. 5 כפול 4. 20. 5 ועוד 20. יוצא 25. טוב, זה רק חלק. מספר 1. כמובן, אנחנו ממשיכים. אם היה. כיף להם. אני מאוד מבקש לתת לייק ולכתוב לי כמה מילים. כיף לראות את זה. כיף לראות תגובות. זהו. תודה רבה. כל טוב. להתראות. ביי ביי. כיתה זין.